שלום שוב וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני רוצה לראות מי באמת יותר טוב, מארוול או DC. בשביל לראות מי באמת יותר טוב, אני אקח 11 זוגות שבכל אחד מהם גיבור מארוול וגיבור מ-DC שדומים אחד לשני, ואז בעזרת הסיפור מקור שלהם והכוחות שלהם אני אשווה מי יותר טוב. מי שיקבל יותר נקודות הוא מנצח. יש 11 זוגות ולכן זה יהיה נורא ארוך, אז אני אחלק את זה לשלושה סרטונים. נתחיל בזוג מספר 1, אטום של DC ואנטמן של מארוול. אטום הוא מדען בשם דוקטור ריי פלמר שעוסק בדחיסת חומרים בשביל למנוע אכלוס יתר. יום אחד הוא מגלה חלק מהשמיים שנפל לכדור הארץ. בעזרת השמיים האלה הוא יוצר עדשה שמסוגלת להקטין ולהגדיל דברים, אבל בעצם לא להגדיל כי אז היא מפוצצת את הדברים האלה. יום אחד הוא עורך ניסוי במערה, ואז הייתה מפולת אבנים והוא נקלע בפנים, ואז הוא מסכן את חייו והופך לקטנצ'יק ועובר דרך האבנים, ואז כשהוא מנסה לגדול הוא מגלה שהוא מצליח כוחותיו להיות קטן ולהיות גדול, וכשהוא משתנה להיות חזק. אנטמן, דוקטור הנק פים. הנק הוא מדען גם שגילה חלקיק שהוא קרא על שמו החלקיק, חלקיק פים, שמסוגל להרחיק ולקרב את האטומים באיזשהו גוף וככה להקטין ולהגדיל אותו, וגם בעזרת זה שהוא מצופף את המסה הוא הופך אותו ליותר חזק. אז מבחינת כוחות יש להם אותם כוחות בערך, חוץ מזה שלאנטמן גם יש מסכה שפועלת באותה תדר שפועלים המוחשים של נמלים, וככה הם מתקשרים אחד משנייה, ואיתה הוא יכול לשלוט בנמלים. ולריי פלמר, אטום, אין. ולכן בכוחות ניתן את הנקודה לאנטמן. סיפור מקור. סיפור מקור של אטום הוא יותר מדי כאילו יצא לו פוקסים בחיים, ולכן ניתן את הנקודה לאנטמן. נקודה למארוול. זוג שני, אקוואמן ונמור. אקוואמן, ארתור קורי, הוא בנם של תום קורי, שומר מגדלור, ומנודה מאטלנטיס, שממנה הוא קיבל את כוחותיו. כבר בגיל צעיר הוא קיבל את כוחותיו הראשונים, שהם נשימה מתחת למים וטלפתיה עם דגים. כבר אז אחיו החצי אח שלו קינה בו על זה שלו יש כוחות ולא אין, ואחר כך הוא הפך להיות היריב הגדול ביותר שלו. בשלב מאוחר יותר של החיים ארתור גילה שהוא גם יכול לשלוט בדגים, לשלוט בים, הוא חזק מאוד, מהיר מאוד, יש לו חושים חדים, וזהו בערך. וגם ריפוי. נמור. נמור הוא בנם של ליאונרד מקנזי, קפטן הספינה אורקל ששט בים, ושם הוא מצא את נסיכת אטלנטיס, פן, ונמור הוא הבן שלהם. הוא קיבל את כוחותיו מאמא שלו כמובן, שהם נשימה מתחת למים, תעופה, כוח ומהירות, וזהו. אז מבחינת כוחות בטח שאקוואמן יותר טוב. מבחינת סיפור הם די אותו דבר, אבל אקוואמן קצת יותר טוב בכל זאת, ולכן זה 1-1 למארוול ול-DC. הזוג השלישי והאחרון להיום הם גרין ארו של DC והוקאי של מארוול. אוליבר קווין, גרין ארו לעתיד, היה מולטי מיליונר שנולד עם הכישרון לחץ וקשת. לא היה לו שום כיוון בחיים, הוא היה אלכוהוליסט וסתם ישב כל היום וראה טלוויזיה, עד שהוא ראה את הסרט רובין הוד שנתן לו השראה, הוא רצה להפוך להיות גיבור על.
בהחלט נהיה גיבור על בעזרת רובין הוד, בהשראת רובין הוד, וגם בהשראת גיבור ילדותו השני, בטמן. בגלל זה שהוא, בהשראת בטמן יש לו מכונית חץ, כמו מכונית הטלף של בטמן, מערת חץ, ויש לו עוזר, רד ארו, כמו שיש את רובין. ובעצם יש לו מיליון חצים כאלה מגניבים. כל מיני חצי פיצוץ, חצי רשת, כל מיני חצי טריקים קוראים לזה. הוקאי, גם הוא קשת טוב, וגם לו יש מיליון חצי טריקים, וגם לו אין כוחות, אבל הסיפור שלו מאוד מאוד שונה. הוריו של הוקאי מתו כשהיה מאוד צעיר, אז הוא ברח, לא ברח, הוא ברח לבית יתומים שהוא גדל בו, והצטרף לקרקס. שם לימדו אותו אומנויות לחימה וחץ וקשת, והוא נהיה הקשת הטוב ביותר בעולם. אחרי שהקרקס התפרק, הוא הידרדר לפשע. ואז קפטן אמריקה, מנהיג האבנג'רס, אסף אותו, ועוד זוג תאומים, קוויקסילבר ווונדה מקסימוף, שגם הם פושעים, וצירף אותם לאבנג'רס, ושם הוא התחיל בזה. לשניהם יש אותם כוחות. וסיפורים, לשניהם באמת יש סיפורים אחלה. אז את הנקודה ניתן לגרין ארו, שסיפור שלו יותר עמוק. 2-1 ל-DC. זהו להיום חבר'ה, ערב טוב אם אתם צופים בערב, לילה טוב אם אתם צופים בלילה, בוקר טוב אם אתם הרגע קמתם, וצהריים טובים אם אתם באמצע היום המשעמם והארוך שלכם. ביי!